איך השם? רפאל. וואה, זה אומר שרפאלוב יהיה בהרכב היום? יכול להיות שכן. ומה דעתך תהיה התוצאה? תראה, מכבי חיפה חייבים לנצח לפחות 2-0. לא מדבר על הרבה, 2-0 זה מספיק, והם מחויבים. אם הם רוצים להישאר בעניין של האליפות. יש סיכוי? אני מאוד מקווה שכן. אני אוהד את מכבי חיפה. ומכל הלב שכן. אני רוצה להאמין שכן. אם הם ינצחו, אז אני מאמין שכן. במידת, מעבר לניצחון, אין מה לדבר יותר. מה שנקרא, אם כן אז כן, אם לא אז לא. תודה רבה לך. בתוך תוכי, אני רוצה שזה יהיה כן. שזה יהיה וננצח. ובעזרת השם נזכה באליפות. אמן. אמן. תבורך.